ברוכים הבאים למצגת זאת, המתארת באופן כללי ביותר את התוכנות העיקריות של תוכנת QMS-IL, תוכנה לניהול ומעקב קיולים ותחזוקה מונעת של ציוד בדיקה, מדידה ואמצעי ייצור. לאחר ההפעלה, המערכת מבקשת מהמשתמש להזין שם וסיסמה, ובהתאם להגדרות עבור משתמש זה תהיה לו גישה רק לפעולות ולחלקים שונים בתוכנה, כפי שהחליט מנהל המערכת. לאחר הזנת השם והסיסמה והכניסה למערכת, מוצג המסך הראשי, המכיל בחלקו העליון לוח בקרה, הכולל תמונת מצב של הכלים בסטטוסים השונים, וכמויות הכלים בהתאמה. לוח הבקרה עושה שימוש בקוד צבעים, כאשר קבוצות פריטים שעבורן לא נדרשת פעולה כלשהי, מופיעות על גבי רקע לבן, קבוצות פריטים הדורשות את תשומת ליבנו עקב התראה מופיעות על רקע כתום, וקבוצות פריטים אשר עבורן נדרשת פעולה מיידית מופיעות על גבי רקע אדום. מתחת ללוח הבקרה נמצא את כפתורי ההפעלה של המערכת. נתחיל במבט כללי על כל הכלים הרשומים במערכת ונלחץ על כפתור ניהול הפריטים. מסך זה מציג את רשימת הפריטים המלאה, המכילה 20 פריטים, כאשר כל שורה מכילה מספר פרטי זיהוי של הפריט, ואת הרשימה ניתן למיין לפי סדר עולה או יורד של הפריטים, של השדות העיקריים, וזאת על ידי לחיצה על המשולש המתאים בראש הרשימה. מעבר למיון הרשימה כרצוננו, ניתן גם לסנן אותה בכדי שתציג רק חלק קטן ממכלול הכלים המלא. להפעלת מנגנון הסינון, יש ללחוץ על כפתור סינון וחיפוש, ואשר יפתח חלון שיאפשר לבחור את השדות והפרמטרים לסינון. לדוגמה, נבחר בשדה המשפחה את הגדלים המכניים ונלחץ על כפתור הפעל סינון. חלון הסינון נסגר, וכעת הרשימה מכילה רק 15 פריטים, השייכים כולם למשפחת הגדלים המכניים. בשלב זה נפעיל שוב את מנגנון הסינון על ידי לחיצה על סינון וחיפוש, ונבחר בשדה המיקום נוכחי את מחלקת הבדיקות הסופיות. נפעיל שוב את הסינון, ונראה כי הרשימה הצטמצמה אף יותר ומכילה רק 3 פריטים. בצורה זאת נוכל לבצע סינונים המשלבים מספר פרמטרים שונים. כדי לבטל את הסינון ולהציג שוב את הרשימה המלאה, נלחץ על כפתור סינון וחיפוש, ואז על ביטול סינון, ורשימת הפריטים תוצג במלואה. כעת נתרכז בכלי מסוים, ונבחר לדוגמה את מדיד ההברגה הזכרי 8 מ"מ, נלחץ על כפתור פתיחה לעדכון והצגה, ומסך פרטי הציוד ייפתח. מסך זה מכיל בחלקו עליון את פרטי הזיהוי העיקריים של הכלי ואת התמונה הראשית שלו. מתחת לזה נוכל לראות את הסטטוסים הנוכחיים של הכלי, ובתחתית המסך נמצא כפתורים אשר יספקו לנו מידע נוסף על הכלי. נבדוק את היסטוריית הקיולים של הכלי ונלחץ על כפתור קיולים והערכות. בחלון החדש שנפתח מוצגת רשימת הקיולים בסדר יורד, כך שהקיול האחרון נמצא בראש הרשימה. עבור כל קיול מוצגים פרטי הקיול, פרטי המשלוח, סטטוס הקיול והמלצה לשימוש ותוקף הקיול. המערכת תומכת בקיול תקופתי, קיול לפי מספר שימושים וכן שילוב שלהם. במקרים בהם ניתנת לכלי הערכת תוקף קיול מעבר לתוקף הקיול המקורי, יוצג מידע זה בשורת הערות של הקיול. לדוגמה, עבור הקיול הקודם היו 2 הערכות. נלחץ על הערכות תוקף הקיול, וזה יפתח לנו חלון חדש ובו תוצג רשימה של הערכות המקושרות לקיול הספציפי. המערכת מאפשרת לנו לתעד את השימושים שנעשו בכל כלי, הן לצורכי בקרה על תוקף הקיול, עבור כלים שתוקפם נקבע על פי מספר שימושים, והן לצורך תיעוד עקיבות, traceability. לחיצה על כפתור שימושים ועקיבות, תפתח מסך המציג את רשימת השימושים שנעשו בכלי, כאשר רשימה ממוינת מהשימוש המאוחר אל השימוש המוקדם. כל תיעוד כולל את תאריך השימוש, מספר השימושים שנעשו ואת פרטי העבודה שבעבורה היה השימוש. נבחר כלי אחר, לדוגמה את החוגן המנופי בעל המספר פנימי 2203, נלחץ על כפתור פתיחה להצגה ולעדכון, ונראה שוב את המסך המציג את פרטיו.
פרטים כלליים ותמונה בחלק העליון, סטטוסים נוכחיים בחלק המרכזי, וכפתורים למידע נוסף בחלק התחתון. נלחץ על כפתור תקלות, תיקונים והיתרים. כדי לפתוח חלון ובו מוצגת רשימת התקלות שיהיו לכלי. עבור כל תקלה אנו רואים מידע על מהות התקלה ופרטים אודות התיקון. במקרים מסוימים, כאשר התקלה אינה משפיעה על תפקוד הכלי, ניתן לתת היתר לשימוש בכלי, וזאת על ידי לחיצה על כפתור היתרים לשימוש בכלי לא תקין. לחיצה על כפתור זה פותחת חלון נוסף המציג את פרטי ההיתר עבור אותה תקלה, התאריך, שם המאשר, תוקף ההיתר והערות. כעת נלחץ על כפתור העברות, ובחלון שנפתח נראה את הרשימה מתעדת את המחלקות בהם היה הכלי ואת האחראי לכלי בזמנים שונים. מידע זה מאפשר לנו לדעת בכל רגע נתון את מיקום הכלי, וכן על ידי ניתוח המידע ההיסטורי יאפשר לנו ללמוד דברים נוספים, כגון מי המחלקה בה קורות תקלות רבות. נבחר כלי אחר, לדוגמה את המיקרומטר החיצוני 0-25, בעל מספר פנימי 24-15, ונלחץ שוב על כפתור פתיחה להצגה ולעדכון. נלחץ על כפתור, אנו רואים שכלי זה, מכיוון שהוא דיגיטלי, כפי שניתן לראות בתמונה, יש לו סוללה. המערכת מאפשרת לתעד את סוג הסוללה ואת מספר הסוללות שבעזרתם פועל הכלי. לחיצה על כפתור שצמוד לסוג הסוללה נותן לנו פרטים נוספים על הסוללה. נלחץ על כפתור החלפת הסוללות ונראה שהיו שתי החלפות סוללה לכלי הזה. עבור כל החלפה אנחנו רואים את התאריך, שם המחליף, סיבת ההחלפה והערות. תיעוד מדויק של ההחלפות מאפשר לנו לבצע חיזוי סטטיסטי של מועד ההחלפה הבא. בחלקו האמצעי של המסך נוכל לראות את סטטוס החלפת הסוללות. נלחץ על כפתור אופן החישוב, ואז נראה חלון נוסף שמסביר את צורת החישוב לגבי מועד החלפה הבאה. עבור פריטים יקרים אשר אינם מכוסים במסגרת הביטוח הכולל של העסק, ניתן לתעד את פרטי הביטוח של כל כלי וכלי ולשמור את היסטוריות הביטוחים. נלחץ על כפתור אחריות וביטוחים, ובחלון שנפתח נראה שהביטוח הראשון שהיה לכלי הוא במסגרת האחריות של היצרן, ולאחר מכן נעשה ביטוח נוסף באופן עצמאי. תיעוד נכון ומדויק של האירועים השונים והתאריכים בהם הם חלים מאפשר למערכת לייצר התראות שונות מראש. לדוגמה, מספר ימים לפני פקיעת תוקף קיול או מספר ימים לפני פקיעת היתר לשימוש. נלחץ על כפתור הגדרת התראות ויפתח חלון המציג את קבועי הזמן להתראות מראש עבור הכלי הספציפי ואת קבועי הזמן הגלובליים. בהתאם להגדרות אלו המערכת תייצר התראות שיראו על המסך וכן ישלחו בדואר אלקטרוני. תודה שצפיתם במצגת זאת, המתארת באופן כללי ביותר את ניהול הפריטים בתוכנת QMS-IL. אתם מוזמנים לצפות במצגות נוספות דרך האתר שלנו qmsil.com וכן ליצור עמנו קשר לקבלת פרטים נוספים.